השם של החברה שלכם? החברה שלנו נבנתה בשנת 2004. כמה אתה? כמו גיימסטר, ואנחנו הקמנו את החברה בשנת 2000. אבל כמה אתה? אני? 15. רציני? רגע, אתה אמרת לי שאתה מוכר משחקים כמו GTA V למחשב, נכון? מה? אתה אמרת לי שאתה מוכר משחקים כמו GTA V? חכה שנייה, בוא הכי פרטי. בוא נדפוק אותו עוד טיפה. אתה אמרת לי שאתה מוכר משחקים כמו GTA V למחשב, נכון? נו. אבל עוד לא יצא GTA V למחשב. GTA V או AV? V. אני התכוונתי על GTA AV, אתה פשוט לא שמעת אולי. רגע, אתה אמרת לי שיש לך שרת יהודי, נכון? כן, יש לי שרת יהודי. אבל איך בדיוק אני יודע שאתה לא עובד עליי אם אתה לא מראה לי אותו? אתה רואה שזה, נו, שזה שלנו אומר. אני לא רואה שזה 100. מה אני רוצה 100? לראות אחד על זה, כמה מהלקוחות שלך שקנו ממך. מה? אני רוצה לראות איזשהו לקוח אחד שקנה ממך. מה כל אחד? מה אתה רוצה שעכשיו אני אעבור אחד? לא, אחד. בוא תביא לי אחד. אחד? כן. שנייה ואני הולך זה. אין בעיה. טוב חברים, כאן היה צחי זיו וכאן יש סרף בויד, יש להם זה דוד. אנחנו הבאנו כמה סתירות לילד בן 4 הזה. אני חושב שיש לו חברה, יש לו אתר חינמי. בואו תראו את האתר הזה. תראו, אתר חינמי. הוא יוצר מחשב טלפון, אם הוא נמצא קשר, סקייפ, כמו דבר פלאפון. נירן, דוד, שיחם טוב. כמו שאתם רואים, חברה בשקל, לא מושקעת ולא כלום. תראו, בכלל טכנית, 40,000 כאלה. התחברות, בכלל אין פה התחברות לשום פאנל, לשום ריסיילר. של משחקים, תראו, זה דפיקות, אלוהים ישמור. אומרים לי שהחברה שלהם יוצאה ב-2004. בא לכם טיפה לדפוק אותם? בואו תראו. החברה שלהם, וגם זה, העתיקו את זה מאיזושהי חברה. יוצר קשר, תראו. תראו שניהם שחקן אחרות. אלוהים ישמור, אני מתבייש בהם. מתבייש. טוב, תודה רבה שצפיתם. לייק, סאבסקרייב, וביי.